מדברים בהר, בקול היהודי. אנחנו בפרק נוסף של הסקט מדברים בהר. שלום יצחק נתיב. שלום מנחם. ואנחנו נמצאים שבועיים אחרי מותו של אהוביה סנדק, זכרונו לברכה, שאדם עוד מבעבע, והציבור עדיין בשיא הזעם והדרישה הצודקת להפסיק את הטיוח, ונשמע מיצחק כמה דברים, נשמע כמה הקלטות, צלילים, היו עמנו. קודם כל, צריך להגיד, כשאנחנו, כשנלחמים על, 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 גם על חיים של נער יהודי בארץ ישראל, ובשביל זה נלחמים בעצם במערכות גדולות שמגבות את אחת את השנייה, אנחנו מכירים את זה שנים. סובלים מזה שנים. סובלים מזה שנים. מערכות שבעצם הן מסנחרנות אחת את השנייה, מגבות אחת את השנייה, ושאין עליהן שום ביקורת. ואתה מול מקרה מזעזע, של הרג של נער, עכשיו רצח, כוונה תחילה, רצח באדישות, הנער איננו, וכל המערכות מתייצבות בלי שום יכולת הקשבה, אפילו לא יוצרות מרית עין של התנצלות. תקימו ועדת חקירה, תמסמסו, תעשו, תלכו, שום דבר. לפני ועדת חקירה, תגידו, חברים, קרתה לנו, קרה פה משהו נורא, אנחנו בודקים את עצמנו, אנחנו, כלום, המשטרה? כלום. הוקם צוות משותף, ושר טיוח, ברמות עכשיו, בלתי נתפסות. מה זה גורם? זה גורם לך כאזרח להגיד, וואלה, אין סיכוי, כאילו אתה, יש קיר, יש חומה סינית. שהוא לא בקיע. שהוא לא בקיע, והלב מתפלץ. הלב מתפלץ על כל יהודי, גם כשאתה מכיר יותר את הנער, ושאתה חושב, חס ושלום, אם אני אשתוק, מי יהיה הבא בתור? מי יהיה הבא בתור? חייבים לעצור את הטירוף הזה. והטירוף הזה צריך לציין שבאמונה, ובהרבה הרבה מקרים, שגם, אני חושב שגם מנחם, אתה חווית וגם אני חוויתי, היו יכולים להיגמר הרבה יותר גרוע לפני שנים. נכון. של אלימות מאוד קשה. אטימות. אטימות. ושל, צריך להגיד עוד דבר, שיש רציחות נפשיות שנעשו. אנשים שעברו עינויים בלי שהם קשורים למעשים וכו'. והיום נפל דבר, היום נפל דבר שציבור קם וציבור וההפגנות גדלות מיום ליום, וכבר השרים והחברי כנסת פחות... החוש ריח שלהם הראה להם שזו מחאה ששווה מחאה להיות... מחאה אותנטית. שווה להיות בצד הנכון שלה, כי זה משהו אמיתי, משהו גדל, משהו... אמת מארץ תצמח. ופתאום בלי להתקשר. ו... ואתה צועק, יש טיוח, ומשקרים אותנו. ופתאום אתה מקבל מכתב של סגן ראש מחש, כן. שאת כל, שהוא כותב, אני התראתי, והוא כותב למומי למברגר, סגן הממלא מקום פרקליט המדינה. כן, כן. ואני כבר כתבתי לך כמה פעמים. ולא נעניתי. ולא נעניתי. איך זה יכול... זאת אומרת, בימים שאנחנו הפגנו וצעקנו, והרגשנו שזה קיר אטום, שאף אחד לא שומע אותנו במערכת, רק הציבור מתבשל. הסתבר היום שיש שם אנשים בפנים, שטיפה נשאר... כן, משה סעדה, שיש לו בכלל פעם, אנחנו צריכים לעשות על זה סקט שלם, רק על הסיפורים שנחשפו שם. ופרט, זה לא רק משה סעדה. משה, כן? זה לא רק סעדה. הוא אומר, ראש צוות החקירה שהוא קם, הצעק מרורות על זה, מה פתאום הם הגישו, מה פתאום הם כתבו דוח את פעולה. הדוח פעולה אחרי 5 שעות, מה הם עשו ב5 שעות האלה? אנחנו לא מדברים... ואנחנו יודעים מה הם עשו הרי, הם סגרו את הזירה, no one, no one. לא משטרה רגילה, לא חקים, לא זקה, אף אחד לא ייכנס, עד שהם גמרו לסגור שם את הפינות של עצמם, שזה משהו נורא, במקום שהם צריכים מיד, אחר כבוד, למעצר. עוד דבר, אני ממש מרגיש, שזה לא עניין רק של נוער הגבוהות. וזה לא עניין רק של יושבי ישע, שאנחנו לצערי חווים רדיפה הרבה שנים.
כל אזרח... זה בא לידי ביטוי במקרה הזה, מהזווית של המתנחלים, כן. של נערי גבעות, אבל הריקבון של המשטרה בסוף יפגע בכולם, וכבר פוגע. ופגע ופוגע. בסוף, משטרה אמיתית, זה משטרה שעושה שירות לאזרח. גם אם כשהיא נלחמת בפושים, זה שירות לאזרח. המקרים שגם נחשפנו, בזמן האחרון, של הזקן הירושלמי, שזורקים אותו לקור, זה דברים, זה גם היה יכול להיגמר במוות. נכון, וזה, הוא הלך בבית חולים. הוא הלך, יוסף פליישמן. ו... אז אני רוצה קודם כל לחזק את עצמי, כי כל אחד יש לו את העבודה, ויש לו את העיסוקים שלו, וזה מאוד מאוד קשה, לי לפחות אישית. שימה הכל בצד. לילות בלי שינה, לא שמים, כי יש עבודה, וממשיכים את החיים, אבל... ואתה רואה שבתוך החומה הסינית, בתוך הסכר ההולנדי הזה, פתאום יש זרזיף מים, יש משהו שזז. שנותן תקווה ש... הלחץ הציבורי עובד. בסופו של דבר הוא עובד, ולכן אסור להוריד את הרגל מהגז. זו התחושה של הרבה אנשים. אני רוצה ברשותך גם להזכיר משהו מפרשת השבוע. ראיתי את זה מתפרסם. מה זה שוטרים יהודים? פרשת שבוע. ויוקו שוטרי בני ישראל. שוטר יהודי חוטף מהמצרי על הראש. אם הקבוצה שלך לא נותן את המכסה של הלבנים, אתה, הם מכירים את השיטות האלה, המצרים לא רצו להתלכלך, ומינו, וזה שוטר צדיק, שזכר אחרי זה להיות מהשבעים הזקנים של משה רבנו, שהוא שוטר יהודי נלחם למען עם ישראל, סופג למען עם ישראל, ואני מאמין גם ביהודים בדור הזה, הרבה שוטרים שהיו מאוד רוצים לקבל פקודות נכונות, פקודות יהודיות, פקודות ישרות, שראות את הכבוד של עם ישראל, ואני מזכיר, הרצח הזה של האהוביה, שאולי הוא בשגגה, אולי הוא באדישות, אוקיי, אנחנו לא יודעים מה היה שם, כי כל המצלמות הוחרמו, וגם שהם יוציאו אותם כבר, אני לא יודע מה איבדו שם, ומה... אבל הרצח הזה הוא מדגים בצורה אמיתית מאוד. מדובר אחרי מה שהיה ביער אחד, אישה שיצאה לרוץ, וקניבלים ערבים התנפל עליה, ואחרי שמדינת ישראל תפסה את המחבל הזה, וחזירה אותו לחדר המפנק שלו בכלא, בהקשר של כל זה, יש המון שוטרים שנקודת ההזדהות הפנימית שלהם היא עם האהוביה. ולא עם המערכת של היום שהיא אטומה. אטומה בהרבה תחומים, אבל בתחום הזה זה ניכר מאוד, ובמקרה הזה זה יצא לפועל ככה. אז בגלל זה יש באמת אהדה הולכת וגדלה, גם בשדה הציבורי, גם בשדה הפוליטי. ואני רוצה להגיד שיש, אנחנו מתמודדים, זה התמודדות, מי שמשלה את עצמו ש... אני לא בא עכשיו להחליש, אני אומר שיש פה דרך לא, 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 לא פשוטה. זה לא תוך יומיים תהיה ועדת בדיקה חיצונית והיא תכריע לדובתנו. והיא תכריע, ובכלל, יש פה חונטה משפטית, שכבר דיברנו עליה בעבר, חונטה משפטית, שהשתלטה בדרכי רמייה, שזה בעצם זרוע משולשת של הפרקליטות, משטרה ובית המשפט העליון, שמנהלים פה את העניינים. ולכן, במוצ"ש, בהפגנה, עוד לפני שידעתי על המכתב הזה, פניתי אישית, כמו שהמכתב הזה מדבר, של סעדה, מדבר על קרן בר מנחם, שהיא הטייחת הגדולה של מחש. טייחית. טייחית. עבודה עברית. עבודה עברית, שהתפקיד שלה בעצם, כמו שהיא רואה אותו, זה לא שהשוטרים יהיו צדיקים, קדושים, כמו השוטרים במצרים, אלא שהשוטרים... יהיו מחוסים. יהיו מחוסים. הטובים לטייך. כן, במעשים הפחות טובים שלהם. אז בואו נשמע באמת מההפגנה במוצ"ש כמה צלילים. אני מחזיק פה את חוק העונשין, כן? חוק העונשין, שיבוש מהלכי משפט. העושה דבר בכוונה למנוע או להכשיל הליך שיפוטי, או להביא לידי עיוות דין, אני מאמין שקרן בר מנחם יודעת את הסעיף 244, נכון? לא יודע אם היא יודעת. בין בסיכול הזמנתו של עד, בין בעלמת ראיות ובין בדרך אחרת, דינו מאסר 3 שנים. יגידו, הנה יש פה תקשורת, יגידו יצחק נתיב מסית, זה החוק במדינת ישראל, אנחנו שומרי חוק. דינו מאסר 3 שנים.
לעניין זה הליך שיפוטי לרבות חקירה פלילית. ובכן, אני טוען עכשיו, זה לא אני, דרך אגב, החוק במדינת ישראל, חוק העונשין, שיבוש הליכי משפט, 3 שנים מאסר. למה השוטרים נחקרו רק 3 ימים לאחר האירוע? לשתות קפה? מה הם עשו באותם 3 ימים? תיאמו עדויות! כולנו שמענו את הזעקה של אמא של אהוביה לשר אמיר אוחנה. היעלה על הדעת כזה דבר? זה באמת הדברים שנאמרו בהפגנה. חלק קטן, כן. חלק קטן מאוד מהדברים, אבל אחרי שיצא הסגן... סגן ראש מחש. אז רואים עד כמה זה מטורף. זה לא הזיה של אנשי ימין שמנסים להאשים מישהו, אתה יודע, קונספירציות. וואלה, אומר את זה שחור על גבי לבן. מנהלת מחש מנחה לשחרר אנשי משטרה חשודים בהריגה ואלימות כלפי עצורים, לאחר שהתייצבו במחש לחקירה וטענה כי בחקירות הנערים לא עלתה טענה לפיה בלה בלה בלה. הקיצר, מנהלת מחש מבטלת במחיית הנחיה של ראש צוות החקירה שתחליטה למנוע שיבוש. זאת אומרת, כלומר, הוא מגלה לנו שראש צוות החקירה, המשותף שהוא קם וטטטם, אמר... מה אמר? שראש צוות החקירה אמר, לא, זה לא, זה ראש צוות החקירה לא המשותף, אל תטעה. אלא? ראש צוות החקירה של מחש. ראש צוות החקירה של מחש, בתוך היצור קיליים הזה יש אחד... אחרי שלדעת ראש צוות, ראש הצוות השוטרים התעכבו במכוון עם רישום הדוחות 5 שעות. הוא משחרר את השוטרים. כלומר, הוא ניסה לעצור אותם, לראות צוות החקירה שמונה במחש. ובכך היא הצימה את פוטנציאל השיבוש באופן משמעותי. באופן משמעותי. כלומר, אני רוצה להראות דוגמה גם, שלא צריך לזלזל בשכל הישר שלנו. היה לנו מסריח. אני עומד, קורא את חוק העונשין, מסתכל, אומרים שיבוש. הסתכלתי מה כתוב בחוק על שיבוש. ואתה רואה שמה שכתוב בחוק על שיבוש, זה בדיוק מה שראש הצוות שיבוש. עשה. ראש הצוות במחש, יהודי טוב, עשה. מאוד טוב. מאוד טוב, שהוא אמר, זה שיבוש הליכי משפט. ובעצם ראש מחש בזה, היא עברה על החוק. ואם היא, לפי, לא, זה כבר לא פניו, אני אומר, לכאורה. על פניו, לכאורה, לפי מה שסעדה כותב, בעצם, היא עשתה שיבוש. כלומר, אם כבר צריך לחקור, צריך, צריך שמישהו יבוא, ויעצור אותה, ויחקור אותה, את גברת בר מנחם. ואנחנו לא יודעים לאן זה ילך באמת, אבל אנחנו כן יודעים שקודם כל רואים שזה זז. בימים הראשונים, בקושי דיבור זה היה מודחק לגמרי, וכמו שאמרנו קודם, אישי ציבור יש להם חוש ריח, והם הולכים לכיוון שהציבור הולך בטח בזמן בחירות, אבל גם תמיד, ו-no one knows מאיפה, לאן זה יתקדם מפה, אבל השמיים הם הגבול. יכול להיות שהאדם של האהוביה, הוא פה סנדק למשהו מאוד מאוד גדול שצומח ושגודל, ושאנחנו לא רוצים לחכות לעוד הזדמנות כדי להתחיל לזעזע את המערכת וליישר אותה. בתוך השבועיים המטורפים האלה, אולי איזה נקודה של הומור קטן. נו. יש מחש ויש מטש. אנחנו רוצים להפוך את המטש למחש. מה זה מטש? מתקן דיור שפכין. כלומר, מה זה? קרן בר מנחם, לוקחת עבודה של שנים, של יהודים יקרים, גם של קרמלי הקודם לה, גם יש עוד יהודים יקרים כמו סעדה שהיו, ומנסה להמניח, ובמקום לעשות, היא פשוט לוקחת שופכים ומתארת אותם. מתקן, תיאור שופכים. אבל אנחנו רוצים שזה יהיה מתקן, לא מתקן, מחלקה לחקירת שוטרים, שבאמת, גם את זה הצעה, אמרנו בהפגנה, ששוטר, בעברית, זה מילה קדושה. נכון, שוטרי בני ישראל. תמצו מרוב אהבה לעם ישראל. מרוב אהבה לעם ישראל. יש הרבה שוטרים כאלה גם היום, שהם מאוד לא רוצים להיות שוטרים פיצים, אבל נותנים להם פקודות פיציות, ומוכנים דקטנות, ושנאה ושיסוי, וזה לא... ושטיפת מוח. צריך לי, ברוח פרשת שבוע, שהמטה הארצי, שהמטה לא יהפך לנחש.
המחש והנחש, שם זה יכול להגיע למקומות מאוד מסוכנים, ולכן משה רבנו אחרי זה בהנהגה בחר כאלה אנשים. לכן גם אני קורא מכאן, אנחנו מאמינים ביהודים. לגמרי. אנחנו מאמינים גם בבני אדם. אין יאוש. ואין יאוש. מכולם, מכל רגע האנושות. יש בחירה. בכל רגע יש בחירה. גם לגברת קרן בר מנחם, וגם לאדון אביחי מנדלבליט, שעסוק באיזה, בפרשת ה-4,000 ו-8,000 ו-5,000, כשיש כאן סיפור של הרג. בלי להביע דעה, אם ביבי צריך... בלי להביע דעה. צריך להתעסק בעיקר, צריך לעשות תשובה, וצריך, ואפשר, אפשר. הנה יהודי, בתוך המערכת, שני יהודים, שעכשיו ראינו, שני יהודים. נכון. גם ראש הצוות שאפילו פלוני אלמוני, לא יודע מי זה, אני מקווה שלא יעונה לו שום רע בתוך המערכת המושחתת הזאת, ואני, קרן, יכולה להפציע קרן. ולהיכנס לכלא מרצון. או לחזור בתשובה. לא יודע אם יש את זה בחוק המשין. אנחנו מאמינים בכל יהודי, והרבה יותר ממה שנראה לנו, יש פוטנציאל אדיר לעם ישראל לעשות שינוי, בכל רגע, ולהחליט איך אני בקומה זקופה, מול עצמי, מול המראה, מול האויבים שלי, וגם אכיפה שאני צריך לעשות בתוך עם ישראל, בעדינות, כמו שסיפרת על הקשיש בירושלים. לאן אתה מפנה את הרגישות שלך? כל אחד בוחר לאיפה להיות רגיש. עד כאן פרק נוסף של הסקט מדברים בהר בקול היהודי. תודה ליצחק נתיב. תודה רבה למנחם בן שחר. תודה ליהודה פרל ולקול היהודי. ניתן לשמוע את הסקט והסקטים נוספים של הקול היהודי באתר הקול היהודי ובאפליקציות פודקאסטים פופולריות. תגובות, הערות, הצעות, כתבו אלינו לדואר אלקטרוני, מדברים 6, strudelgmail.com. הסקט בחסות הקרן לנחלת עצמאות.